יאללה, שאלה אחת. Go!
דנה, היא גם לקחה וגם הייתה לפניי. שולי, בוא אליי. יובל, בוא אליי. נועה. תמשיכי לזרוק. נועה. שמים את זה כזו? אין שום סיבה שאתה תחיל. בסדר? אמרת אותה יפה מאוד, חטפת את זה. אני יודע. יופי ארוש! יופי דנה! רצנו! רצנו! דנה, עוד אחד! יופי! טוב! טוב מאוד! עוד מסירה! עוד דנה, לא לעזוב את הדנה! הכל עלייך! דנה, נועה, עברה אותך תעשיית הפאול, שלא יהיה שלה. המעבר היה עלייך. נועה, תזיזי רגליים, ואם לא תעשי פאול. היא לא הצליחה לעשות הפאול בעזרה בשבילך. למי את הפאול? להרשקו. 11? כן. מאיה, צד חוץ, בואי. מאיה, יאללה. בואו. יאללה. יאללה.
ממש לא, ממש לא. ממש כן. ממש לא, תסתכל טוב. מטר עשרים, ממש לא. ממש לא. כולם באישית, ממש לא. שלוש שניות. חילוף, חילוף. חילוף, חילוף. יופי דנו! מי קטע? התחלת? שבע נסמר. תורת סבתא שלי משהו. לא, תרדי למטה. דבר. אבל למה את פשוט לא יושבת כאן? למה לא יושבים כאן? שלושה מדהימה. זאת עוצמה.
יש קול בזה. באמת? אוקיי. גוזבה. אבל זאת הילה שלי. אבל זה לא שעשו שעשו לשיר. מיקה, בואי תחליפי לי שניים, ביאלי קצה. למה היה שם הדשא? לא רוצים שיהיה. ריד. אני לא רוצה את הכיפורים האלה, אני צריך להיפה לך כל כדרה רבה לך. אני לא צריך את זה. מפה מזיזים את הנורא שתופסים את הסך. אני לא רוצה את זה. בילדות הייתי מתאים שם? מה? בילדות. רדי, יש לו אור בלי פאול, אור בלי פאול, אור בלי פאול! אור בלי פאול! זה צדיק! אוי, שיק, דנה! כן. יופי! אני באורך הלאה. אני באורך הלאה. יאללה נוי! יאללה! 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 חמש! חמש! חמש מיליון! יופי! חילוף! חילוף! טיימר! איך עוצרים? תודה אדומה. סי דנה! סי דנה!
מדינה. תחכן. יופי. מה, אני רואה עם הסעלה הזה? זה טורניר. כן? אני בטח נהיה פרגל. די, די! נו, בואו. זה לא בית ספר שלכם. לא. אה, לא, די. לא, אני בואו. מה, זה סעה? נכון. זה האמת שזה קל. לא לך את הלכתי לפה. זה אבל לא מדבר על משהו. אני אגיד לך מתי נצא. אבל אמרת לא רואה שאני רואה אותי לה, כמו לא רוצה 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 אותי לה. עשו לי שיחה. כן, לא התנהגתי אפילו בבית שפר. אה, נכון. מז, להביא לשפור על שבע. מאיה, 25. פז! פז! שבע! בואי! מי נוכל קצת את השלנו? לא קבל, פז! לא קבל. ימינה, ימין! תעשי את זה, את המעקה, סתם. נה, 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 נה. יצאנו! שופט חילוף. כמה זה פאולים לדנה? עבירה שנייה, לא? דנה! דנה! אני עבד! בוא נקפוץ, מאיה. יצאנו! יצאנו! וואו! היי! מה זה? נתת להם סן קרק! מה זה? איפה? מה זה? כן. מה זה? תיכל, זרים מהם. אוי. מה יש ארבעה עם הכוס? נו, מה הצעת חילוף? קצה! 14 שניות. אליי, למטה.
רופי איריס! יצאנו! או! או! גרי! אז להגיע לזה פז! פז, טיילת, תדעי מה! לא רוצים שעון לכם משרד, לא לעצור. עוד שלום. סי, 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 דנה, בואי, בואי. אתה עשו את זה! חוף, חוף, גלגלים. עוד לעלות! השתחרר, לעלות! עוד אחד! בואי, בואי נועה, בואי! יופי, יופי! טוב, טוב בנות! שבע! יופי חדש, 14! 979 בנות, לרדת להגנה! לא יכולת לתפרצו את הכזאת האלה! שלי, שלי! רואי! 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 איריס! איריס! בואי! יופי איריס. תיקן, תיקן, תיקן. טמבה, תגידו לו, זה מפריע לנו. מוכנות. נועה, לרדי לשתיים, רדי לשתיים, רדי, רדי, מאיה, תני לאור קבל. מאיה, תני לאור קבל. מאיה, הפוך, צד שני. מאיה, צד שני. בוא נרגיע קצת, לא צריך כל מסירה הראשונה להעיף, בוא נרגיע קצת. מאיה, עד אחד או מה? אני אחראים. שם, אני רוצה להעיף.
שתיים. אפשר לעשות את הקצה כמו שצריך? איך קוראים לה? יאללה, בואי, בואי, בואי. לא, למה? יש לה.
מדווח, למטה! דנה, תרדי! יופי, זה טוב היה. יופי, בנה! נוי, נוי, זה היה טוב, זה היה טוב. עוד, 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 עוד. סייד נוי, סייד נוי, סייד נוי. בואי, סתי מוכנה. גלגלי. Thank you.
סימי, נהדר! כדורסל גדול, כדורסל גדול, יפה!
55 עם 3. עוד מאיה בואי. עוד בואי. עוד אחד בואי יש כבר. עוד שלוש!
לא צריך לזרוק. שנייה!